דקות. תודה רבה לך, אדוני היושב-ראש, חברותיי וחבריי חברי הכנסת. ההצעה שאני עומד לבקש מכם להצביע בעדה, שימו לב, היא הצעה שטוב היה לולי באה לעולם. אבל אני אסביר כיצד היא באה לעולם ולמה. בספטמבר האחרון בג"ץ החליט לפסול את החלטותיהם של 5 שרי פנים משלל מפלגות, לשלול את תושבות הקבע של אנשי חמאס, שאין מחלוקת שהם אנשי חמאס, שהם גם חברים בפרלמנט של הרשות הפלסטינית, ולקבל את עתירתם נגד משרד הפנים. החלטה שלא צריכה הייתה לבוא לעולם, החלטה שפוגעת באמון של הציבור בבית המשפט העליון. כל כך למה? משום שהחוק אומר שר הפנים רשאי על פי שיקול דעתו לשלול לתושבות הקבע. מה אומר בית המשפט העליון? על פי שיקול דעתו זה מושג רחב מדי. טוב, אולי היינו יכולים לקבל זאת אילו הפעלת סמכותם של שרי הפנים במקרים הללו הייתה בלתי סבירה. ואז היינו אומרים, טוב, טוב שבית משפט יתערב, ההחלטה היא בלתי סבירה באופן קיצוני, צריך פה מישהו שיתערב כדי לעשות צדק. אבל מי הוא זה שסבור שאנשי חמאס, במקרה הזה מורשעים, צריכים להמשיך ולקבל את כל מה שיש למשלם המיסים הישראלי להציע? מי הוא זה? מי חושב שהם צריכים לקבל קצבאות, אבטלה וקצבאות נכות ואת כל מה שאנחנו נאבקים עליו פה בבית הזה? אנשי חמאס שרוצים להרוג יהודים, שרוצים להרוג ישראלים בכלל. לא רק יהודים, כידוע לך, אדוני היושב ראש. ולחסל את מדינת ישראל. טוב, החליט בג"ץ שהוא פוסל את ההחלטה, ובאמת החליטה הממשלה למרבה הצער לא להגיש בקשה לדיון נוסף, דרישה לדיון נוסף בבג"ץ, ולא נותרה ברירה אלא להגיש את הצעת החוק הזו, למרות שפתחתי ואמרתי, אין בה צורך. בג"ץ לא צריכה לקבל את ההחלטה הזו. ומה הצעת החוק אומרת? אנשי חמאס, או באופן כוללני יותר, מי שמעורב בטרור, יוכל שר הפנים לשלול את תושבות הקבע שלו. החלטה או הצעה סבירה, הגיונית, מידתית, מתבקשת, מסוג הדברים שרוב מוחלט של הציבור הישראלי שואל את עצמו איך זה לא היה עד עכשיו. אבל אני רוצה לחשוף אתכם, רבותיי, לתהליך מסוכן מאוד שקרה תוך כדי חקיקת החוק הזה. ועדת השרים החליטה לאשר את הצעת החוק שלי בכפוף לכך שתוצמד להצעה ממשלתית. והיא עברה כאן קריאה טרומית והגיעה לוועדה אחרי שההצעה הממשלתית כבר עברה קריאה ראשונה. ומה אנחנו מגלים פתאום בוועדה? החליט מי שהחליט, יד נעלמה נקרא לה, שהחלטת שר הפנים לא מספיקה והיא דרושה וטעונה הסכמה של היועץ המשפטי. היועץ המשפטי הפך מיועץ שמייעץ, וטוב שיש יועץ, טוב שאפשר לשמוע עצות משפטיות, לגורם מחליט, לריבון. רק אם הוא יאשר, יהיה תוקף להחלטת שר הפנים. אנחנו סירבנו לדבר הזה. אני גאה בחברי חבר הכנסת יואב קיש, שאני לא רואה אותו פה, ובחברי חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. אנחנו נאבקנו בוועדה כדי שהסעיף הזה יוסר, והוא אכן הוסר. הוספנו דבר שהוא סביר בעינינו, משום שיש פה פגיעה, בכל זאת, כששוללים תושבות, יש פה פגיעה באדם. סביר בעינינו שתהיה החלטה משותפת של שר הפנים יחד עם שר המשפטים. אבל מי שמחליט, מי שקובע, היא הרשות המבצעת, שבמקרה הישראלי, כידוע, יושבים בה גם נבחרי ציבור. כלומר, הציבור הוא הריבון. הציבור הוא הריבון. אלה שמקבלים את ההחלטות הם אלה שיצטרכו לבוא אל הציבור אחת לתקופה, אחת לארבע שנים לכל היותר, לפעמים פחות, ולבקש את אמונו מחדש, ולא במחשכים,
ולא יועצים משפטיים למיניהם, שלא נבחרו על ידי הציבור, לא יכולים להיות מפוטרים על ידי הציבור, וכך יהיה בהצעת החוק הזו. אני לכן קורא לכם, כחלק מהמאבק בטרור, להצביע בעד הצעת החוק הזו. תודה לך, אדוני. תודה רבה.